בכפר אוספיה, אשר נמצא על הר הכרמל, יושבת לה ורדה ואוכלת את עוגת הגבינה המפורסמת שלה. בית הקפה קונדיטוריה ורדה מגיש לכם ארוחות בוקר מפנקות לצד עוגות הבית אשר ורדה מכינה מדי יום מחומרי הגלם המעולים ביותר. אהבתה של ורדה, תלמידתה של אסטלה, לתחום הקונדיטוריה, הביא אותה ליצירת עוגות ייחודיות. במקום, מקומות ישיבה נוחים ובין המנות תוכלו למצוא ארוחות בוקר מפנקות במיוחד לצד סלטים, פיצות עם מבחר תוספות, אווירה נעימה ושירות מצוין. אנו מזמינים אתכם לטעום, להנות ולאכול מהתפריט המופלא כאן במקום, או להזמין לכל אירוע. במקום ניתן לערוך אירועים בתאום מראש. ורדה, לאהוב, לחיות, עוגות. אין יותר פיגור כזה.